אומרים השטן לובש פרדה, אבל אני מכשפה עם תיק של הרמס. לא הכל אצלי פלקס, less is more, more is less. ניסית לשים עליי וי, מה אתה מבין? הכל לך אקס. שמעת להוא שהיסס, הוא חיכה, הוא פספס. איך לחצי הצילו, SOS סכנה. באתי גבר רק וכאילו, אבל את היית מוכנה. איך נפלת הצילו, SOS סכנה. מצטערת זה היה בכוונה. היא עובדת על שיקוי, השיקוי שלה עושה שמח. אין לך סיכוי, אתה איש זאב עניח. חצופה, אבל אין לי מחליפה. את יודעת מה יקרה לנו, הלילה ימך השף. ימך השף.